על גשר שער הזהב. שער הזהב, גשר הזהב. הנה הוא. הנה הוא בא, גשר הזהב. איזה רגע היסטורי. וואי. עכשיו נוסעים על גשר הזהב. תגיד, מה זה? גשר הזהב, ולמטה המים הכי מסוכנים, יש קרישים ומערבולות, מקום הכי מסוכן להיות בו. גשר הזהב. שער הזהב. שער הזהב. למה הוא לא בצבע זהב אבל? איך הם צובעים את זה? הוא לא בצבע זהב. גבי, מה? איך צובעים את הכבלים? בגובה כזה. חתיכת עבודה, מה זה? לא, אבל איך צובעים אותו? אתה צריך פה... תלויים. שער הזהב. תראה איזה אורך, אנחנו נוסעים עדיין בשער הזהב. מה אורך הגשר הזה? 3 קילומטר. 3 3 קילומטר האורך שלו. 3 קילומטר אורך הגשר. גשר הזהב. שער הזהב הוא אמר, גשר שער הזהב. הזהב, גשר הזהב זה אותו דבר. הגשר מזהב. כולם עוברים ואחרונים. יפה, כל הכבוד. זה הסיום שלו. מצוין.